חושבת שאין משהו שלא נעשה ותמיד נצא לו בסדר. בגדול ההתאחדות אין הרבה מה לעשות. צריכה לקדם את העניינים הספורטיביים, שרת הספורט שלנו צריכה לעשות משהו. בקטע של כדורגל זה לא ממש רלוונטי, כאילו, אני עצמית, כאילו, יש לי המון, הרבה בעיות עם איך שהישראלים מתייחסים לפלסטינים. מגיע לנו להיות חלק מזה, אנחנו. זה לא הוגן שאותנו דווקא יוציאו בגלל הסכסוכים הפוליטיים, ויש מדינות ערב גם בפיפ"א, אם אני לא טועה. קודם כל חייב איזשהו אופק של תהליך מדיני, ואני צריך לנקוט בכדורגל בשביל ש... העם בישראל יבין מה החשיבות של שלום, אז צעד מבורך בעיניי. כן, לדבר ולדרוש, ומה זה הפלסטינים? זה, מה הם מערבבים פוליטיקה וספורט? זה שייך? אני חושבת שצריך להילחם על זה בכל דרך שהיא, עם התקשורת אולי לנסות לעשות משהו. לקבוע חד משמעית שפיפ"א לא יכולה לעשות דבר כזה, לא בגלל פלסטין ולא בגלל שום דבר אחר. בישראל צריכה להטיל בחזרה סנקציה על אותה מדינה שבכלל תעיז לחשוב על דבר כזה. עליי היא צריכה לעשות, לתת אישורים לשחקנים בערבים, שאני שמעתי שיש שחקנים ערבים, הם בבית סוהר שם. שתתן אישורים לשחקנים הערבים, שיצליחו לשחק שם. אנשים כאילו מחוץ לארץ, כאילו חוץ מישראל, צריכים להסתכל על יותר חיובי על ישראל, ולהסתכל על הדברים הטובים שישראל עושה, כי היא עושה הרבה הרבה דברים. ולא סתם להתנפל עליה. באופן כללי, צריכה להודות בזה שהיא טעות היסטורית שצריך לבטל. איך שישראל ממשיכה כיום, הסנקציות בהחלט במקום, ורק יחריפו, וטוב שכך. מה אפשר לעשות? אולי צריך להניע את תהליך השלום.